כבר הרבה שנים, מלמדת הפקת אירועים, מתעסקת ביחסי ציבור. אני גרה 15 שנה במרכז הכרמל. אני דן ארשלג, בן 29 מחיפה, מנהל את כל אזור הצפון ורס נתר המסעדות. אני גם בחיפה, ברמת גולדה, במרכז הכרמל. שמי תמיר ילינק, בחיפה, בן 32. עוסק בפרסום בניו מדיה בעיקר. מגיל קטן גר בכרמל עם ההורים, שגרים לא רחוק ממני, ביפה נוף, ואני גר ממש לידם בשדרות הנפות. שלום, קוראים לי דפנה כהן, אני בעלת רשת קפה לואיז שהתחילה הסניף הראשון שלה בחיפה וכרגע מתפשטת בכל הארץ. קוראים לי ערן קטר, אני מרצה לשיווק ויועץ שעוסק בתחומי השיווק והאסטרטגיה. אני ילידת הכרמל, בעצם כל החיים שלי גרתי. אני אוהבת את הכרמל בגלל השקט, בגלל האנשים, בגלל הירוק בעיניים, בגלל שרואים את הים כמעט מכל כיוון. חושבים שבחיפה... אני לא ששמעתי איזושהי שמועה. רק הבנתי שזאת תהיה שכונת יוקרה ושתהיה בנייה חדשה. אני יודע שתוקם שם שכונה כי ראיתי את הטבעות מובאות לאישור. אבל לא יותר מזה. לא הרבה יותר מזה. זה מאוד תלוי, זה תלוי מה יבנו, אם יהיה מוסדות חינוך טובים, אם יהיה מרכזים קהילתיים טובים לילדים שלי. אם יש שם סביבה איכותית של אנשים, של חברים, אנשים איכותיים שאני מכיר, וזה יגרום לי אולי, אם יש שם מחירים נוחים גם את זה, אולי זה יגרום לי לעבור לשם. טוב, זה נכון שאת כל הילדות שלי העברתי פה בכרמל, באמת כל החברים שלי מפה, אבל אי אפשר להתעלם מהעובדה שהמחירים פה מאוד יקרים. אני חושב שאם כולנו ביחד נעבור לאזור אחר, אזור צעיר, אזור מתפתח, שכונה חדשה, אני חושב שיהיה לנו מאוד כיף שם, ורק טוב יכול לצאת את זה. אם יגורו שם אנשים כמוני, חבר'ה מהכרמל, חבר'ה שגרים בכרמל, חבר'ה שמסתובבים בכרמל, יבואו, יגורו שם איתנו, ויהיה לנו בעצם המשך של דירות שהיום גם קשה למצוא דירות בכרמל, וגם הדירות שמוצאים בכרמל בדרך כלל דירות ישנות. חשוב לי שהאוכלוסייה תהיה אוכלוסייה צעירה, אנשים אקדמיים, בעלי מקצועות חופשיים, שיהיה נחמד לחיות במקום. באמת שהמחשבה די קשה לי, אבל אולי אם כל החברים שלי היו עוברים ביחד איתי וכל האנשים שאני אוהבת. אם תהיה את האווירה של הכרמל בצורה רעננה יותר, אז זה יכול להיות מקום מאוד מושך לגור בו. אם האוכלוסייה שגרה פה לידי תעבור לשכונות החדשות, אני באה בריצה כי זה קרוב לים. וזה הכי חשוב, לא?